עכשיו תכירו אפליקציה חינמית שיכולה לחסוך לכם מריבות, פרדות, סתם מנעימות. כך תחזירו מסרון ששלחתם, יש לכם 10 שניות להתחרט ולתקן. מעיין פרילוק, שלום. שלום שרון. קודם כל תעשי לנו היכרות עם האפליקציה הזאת, איך זה עובד בדיוק? זה בעצם אפליקציה, נגיד בשתי מילים, Undo SMS, מאפשרת לנו להתחרט על ה-SMS ששלחנו, זה קרה לכולנו, כמעט פדיחה נוראית, שולחים SMS, לא מתכוונים לשלוח אותו לאותו בן אדם, תופסים את הראש ואין מה לעשות, אז בעצם בוא נראה איך זה עובד. הנה אני שולחת לך שרון SMS, שאת האמת, לא כל כך הייתי רוצה שיגיע אליך. אוקיי. והנה בלחיצה כאן על הכפתור האדום הגדול הזה, בעצם אני יכולה להתחרט תוך מספר שניות, וככה שרון, תאמין לי, נמנעה מאיתנו פדיחה לא קטנה. איך בכלל נולד הדבר הזה? מאיפה בא הרעיון? אז בעצם נמצאים איתי כאן שני היזמים, צעירים בני 27, רבית ותומר. איך נולד הרעיון? כל בחורה כמובן אוהבת לרחל, יש לי שתי חברות, אחת דנית, אחת יעל, רציתי לרחל על יעל, ומה לעשות, בלי לשים לב שלחתי את זה לה, ועד היום זאת כבר ההזדמנות להגיד לה שוב שאני מתנצלת מעומק ליבי על הפדיחה. וכמובן שחשבתי איך לעזאזל הייתי יכולה למנוע את הפדיחה הזאת, ומכאן נולד הרעיון. יפה. הם רשמו פטנט על הרעיון? כי לדעתי יש להם משהו שאין היום בשוק, אלא אם כן אני טועה. אתה לא טועה, זה לא קיים. הם רצו לרשום פטנט, העניין הוא שפטנט עולה עשרות אלפי שקלים ואפילו מגיע לעשרות אלפי דולרים. אפשר לרשום אותו רק בארצות הברית, והם פשוט פחדו שזה לא יחזיר את ההשקעה, ולכן הם ויתרו על הרעיון הזה. גם אפשר להגיד שאם מוסיפים פיצ'ר קטן, אז מתחרים יכולים לחכות את הרעיון, ולכן זה מאוד קשה גם להגן עליו. כמה שניות יש לי להתחרט, אמרת בדיוק? אתה יכול להגדיר לעצמך, הדיפולט זה 10, אבל אתה יכול להגדיר כמה שניות אתה רוצה ולתכנן בהתאם. עכשיו אנחנו